להתפנק בתכשיט שלא תראו על אף אחת אחרת, הנה, יש כאן תכשיטים בהזמנה האישית של הצורפת איילה ויטקון. שלום לך. שפע של תכשיטים, ואת מתמחה בתכשיטים מיוחדים, נכון? כן. מה ההתמחות שלך? בעצם כל העיצובים שלי זה דברים שאני, מתחילת התהליך, הרעיון והעשייה ועד התכשיט המוגבר, זה דברים שאני מעורבת בהם מההתחלה, מעצבת הצורה, ולקוחות יכולים לבוא אליי, ואנחנו ביחד יכולים גם לעצב תכשיט שיהיה רק לו ואך רק לו. זאת אומרת שזה מאוד מאוד אישי. כן. תכשיט זה דבר מאוד אישי. כן. נכון? ובואו נסתכל קצת על סוג התכשיטים. מה זה הגילים אלה? כן. מקסים. ישר אני הולכת לחישוקים, לגילי, זה זהב? זה ציפוי זהב? זה, הגילים עשויים בעבודת יד, מכסף וציפוי זהב. כיוון שאת מעצבת בהזמנה אישית, אז אני רוצה לתת לך כמה לקוחות אישיים ותגידי לי מה מתאים להם. למשל, אם הייתי מביאה לך את ביונסה, מה היית מתאימה לה? ביונסה. ביונסה הייתי שמה עליה בערך את כל 800 צמידים. את כל אלה ועוד את אלה. אבל לפי מה את מחליטה מה לשים על לקוחות? תראי, הרבה פעמים, למשל אני רואה את זה הרבה אצל קלות שבאות אליי. קלה רוצה איזשהו משהו, יש לה פנטזיה, וזה לא תמיד, כמובן שזה נעשה בצורה מאוד עדינה, וזה לא תמיד מה שהיא רוצה, זה בהכרח מתאים לה. את מתייחסת בטח לסמלה שהיא לובשת. הסמלה, את יודעת מה? זה גם הסמלה וגם מאוד האופי. האישיות שלה. בדיוק, מאוד האופי שלה, מאוד התסרוקת. כן. ואני לאט לאט מנסה באמת להבין, תראי, מי שבא אליי, מלכתחילה, היא אוהבת את הדברים שאני עושה. בואי נדבר על ביונסה, היא דופקת בדלת, אומרת, איילה, אני אוהבת את הדברים שלך, בואי נעשה. כן. אז אני באמת, נראה לי שאני הולכת איתה הרבה על זהב, המון, על... כי? מה? מה ראית עליה שהיא תאהב את זה? כי ביונסה, קודם כל היא אישה מאוד, היא לביאה כזאת. סקסית בטירוף. אבל היא גם חזות שלה, זאת אומרת, היא לביאה, השיער שלה... הכל גדול. כן, הכל גדול. הכל מוקצן. החזה שלה לא כל כך גדול. נכון, זה עתיק, קטנונית, היא משלמת. כן, והיא גם מלאת אנרגיות, היא אש. אז אש, אני אעשה אותה אש. אש זה זהב, זה צמידים. זה זהב, זה צמידים. מה עוד הייתי שמה לה גיל מאוד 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 גדול. הייתי אולי גם הולכת על דברים כאלה כמו שיש עליי. הייתי למשל לוקחת את הגיל הזה, אבל מגדילה אותו באיזה 200-300%. וזה... ביונסה, זה מה שהייתי עושה. ביונסה קנתה, באה, הייתה מרוצה, הלכה, נכנסה ג'סיקה פארקר. שזה באמת טייפקאסט אחר. נכון. מה, היית מתאימה לה? אני חושבת שהייתי לוקחת את הצמיד הזה לסרה. למה? כי הוא יותר אלגנטי? כי יש בו משהו... איך זה נקרא? מה? שמערבבים שני סגנונות. איך זה נקרא שמערבבים שני סגנונות? יש בו משהו כזה קונטרסטי. מעורב כזה? מעורב, יותר כזה... כמו שהיא מתלבשת, היא תמיד מתלבשת, היא יכולה לשים ג'ינס עם חולצה הכי פייטית. מערבבת בסגנונות. בדיוק. כן. אז יש משהו בצמיד הזה שהוא, גם במרקם שלו וגם באופי שלו, הוא יכול... מתאים גם ליום וגם ללילה, לא משנה מה לובשים, נכון? בדיוק. וגם הסגירה היא מאוד אטומה ומאוד מסיבית יחסית לאווריריות של השרשרת עצמה. זה מקצים. כמה עולה הצמיד? הצמיד הזה... פשוט, אם אני לא ג'סיקה פארקר, ואני לא, ואני רוצה לקנות את הצמיד, אז זה סתם. הצמיד הזה עולה תלוי איפה הוא נמכר, אבל בסביבות 500 שקלים. 500 שקלים? כן. לא נורא יקר, וזה קישוט אמיתי, וזה עשוי, זה מצופה בזהב? בזהב, כן. זה ציפוי שהוא יחסית באיכות טובה. מה עוד יש לך להראות לנו מקסים? מה שעוד יש, הקולקציה האחרונה שעכשיו יצאה... את יודעת מה? בואי תתאימי לי, אני... נגיד, לצוואר שלי, לגובה שלי, כן, צריך גם להתייחס. עכשיו אין לך כל כך צוואר, אז הייתי יותר הולכת על הגיל. על הגילים? איזה סוג של הגילים? עם שיער אסוף? הייתי הולכת אולי... על מה שבחרתי נראה לי, לא? הגילים האלה לא יכולות להתאים לי? פחות. לסמלה הזו ספציפית, פחות. אז מה כן? אולי הייתי הולכת על זה. שזה גם מדבר קצת בפרחוניות של הסמלה. אז גם יש חשיבות למה שאני לובשת, ואיך התסרוקת שלי נראית. ברור. ומה, זה יותר מתאים? כן. זה יכול לבוא נהדר, גם עם הסמלה הזו, יש בסמלה הזאת את הפרחוניות. גם אולי הייתי הולכת על משהו כזה.
טוב, לצערי אנחנו לא נוכל לראות הכל, אבל שתינו נבדות בהפסקת פרסומות את כל התכשיטים כאן, כי אני יכולה על כל השטויות, על כל הדברים האלה. תודה רבה, איילה. בכיף. מקסים. אנחנו יוצאים לפרסומות.